טוב שעכשיו יסירו את תלות ממנו ברחוב הרבי מלובביץ'. אנחנו מקווים שבכל פינה בכפר חב"ד יראו את ה... שמקיימים את ההוראות של הרבי, את החיות של הרבי, ונזכה בקרוב ממש להתראות עם הרבי בגאולה השלמה. רבנים ומשפיעים, אז אחרי זה זכות גדולה. כבוד השר, בבקשה. רגע, ראש המועצה. כבוד השר, בבקשה. רגע, ראש המועצה.